שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין מקלות מלוחים. המצרכים הם 4 כוסות קמח מנופה, כף שטוחה מלח, כפית אבקת אפייה, כוס בינונית מיץ תפוזים, 125 גרם חמאה בטמפרטורת החדר, רבע כוס שמן, סומסום לקישוט וביצה להברשה. אופן ההכנה: אני מעבירה את הקמח לקערה יותר גדולה, מוסיפה את השמן, את המיץ תפוזים, את המלח, אבקת אפייה, והחמאה, ולשה עד לבצק אחיד. אפשר להוסיף סומסום, אניס, קצח. קצת קשה לעבוד עם הבצק בהתחלה, לכן אחרי שיתאחד לבצק אני מניחה בצד ל5 דקות. מעבירה את הבצק למשטח העבודה וממשיכה ללוש. ככל שתאבדו את הבצק יותר, הוא יהיה יותר רך וגמיש. אני לשה את הבצק לצורה מעורכת. אפשר ליצור מהבצק איזו צורה שרוצים. שימו לב איך הבצק נראה בפנים. הבצק לא צריך להיות חלק. אם הבצק נפתח לכם בצורה כזאת, אז הבצק מושלם. אני לוקחת חלק מהבצק, מגלגלת, חותכת באורך שווה ומשטחת יותר מהקצוות כדי ליצור את הצורה. מניחה על תבנית אפייה, מורחת ביצה ומפזרת מעל סומסום. מכניסה לתנור שחומה מראש, בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כחצי שעה, עד לצבע זהוב יפה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.